האמיצות והאמיצים שנשארו על הרגעים האלה. מה עם הצרצר? עד שזה בבוקר אני דיברתי איתו וחשבתי שהוא יתכוון אלינו, באמצע היום שמעתי שהוא ירד קצת בטון, הוא עדיין כאן? חבל, עד שאנחנו... חברים, אנחנו מתחילים שיר במדבר כי אנחנו באים למדבר. מועדון הסדר בני שמעון שמתקיים באופן קבוע בקיבוץ דביר. הגיע לשנה ה-40 שלו, ואני מודה מאוד לטלילה ולוועדה, ועדת הכנס שהזמינו אותנו לכאן, ואנחנו כאן עם צוות חלק מהנגנים, מחצית בערך, ועוד סולנים, עוד מה שיש. הוצאנו גם שירון מיוחד שיכול להישאר למזכרת למי שרוצה, מי שלא קיבל שירון ירים את היד ואולי יביאו לו. פתחנו עם שיר המדבר, כמובן שזה שיר שידוע מהצ'יזבטרון, כמו שכתוב כאן, העיירות נכונות. אבל לפני כן זה היה שיר שסשה ארגוב הלחין ללהקה המרכזית של הריקוד, להקת הריקוד, המכון המרכזית של גרטרוד קראוס. והיה לזה לחן, ושלמה ברטונוב, אני לא עכשיו אתחיל לפעמים, שלמה הבן של, שלמה ברטונוב חיבר מילים לשדות, לשדות, לה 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 לה. שאלתי את סשה בזמנו, יש מילים? לא, אני רק זוכר לשדות, גם טוב. פניתי למשפחת ברטונוב בארכיונים, לא מצאו את המילים. ההפך, התקשרו אליי, אתה יודע, כי אתה את כל השירים אצלך, ולא. אז זה נשאר, בכל אופן, סשה לא היה מרוצה אז כל כך מהמילים, ולצ'יזבטרון הוא הזמין את חיים חפר לכתוב את המילים הבאות. חברים, שיבולי פז, אתם רואים למטה? אמירם קופר. אמירם, לו זה היה לפני שבועיים, היה רק תאריך לידה. אבל יש לנו גם לצערנו תאריך פטירה. אמירם ממייסדי קיבוץ ניר עוז, והוא חיבר את זה ב-1960 לחג הביקורים בקיבוץ ניר עוז. 5 שנים לקיבוץ. אמירם עצמו הוא היה, אמרתי, ממייסדי הקיבוץ, הוא הגיע קצת מאוחר, זה 2 אחרי הקיבוץ. ואמירם נחטף ונהרג שם, בעזה. הגבעתרון? לא, יש מילים. לא, יש מילים, יש שירון. אמרתי לך, תרימי יד, אולי יביאו לך. ניר עוז קמה בספטמבר 1955. אמירם היה, חוץ מאותו משורר ובלחין, הוא היה גם כלכלן ומנהל כספים של חבל מעון. לפני שבוע, אלון שוסטר, חבר קיבוץ מפלסים שהיה שר, חבר כנסת גם עדיין, כתב עליו רשימה מאוד נוגעת ללב, והוא הסב את תשומת ליבי כשדיברתי איתו, שאמירם כתב שיר, והוא כאילו כמו חזה את האסון שהיה ב7 באוקטובר. ב-2015 אמירם מוציא ספר שירים מספר המדבר. ספר בידיי. שיר אילן בן אילנות, אני אקרא לכם רק את הבית השני. אך רוח ציקלון אשר בא מים, הנושא בקרבו שערות וברקים, על היער עבר עת שנתו נם, ועקר אילנות ושיבר ענפים, ושבר רעמת האילן הרם, כי עמד בדרכו הפרוצה למכשול, והרוח עבר והסער נדם, אך עירום בעריה האילן הגדול. זה בית אחד מתוך השיר, והיער כולו עליו יאבל, ועוד. אנחנו
את שירו של אמיר המפורסם שהלחין ינקלה שגיא, מעין השופט. שיבולים, שיבולי פז. שינוי קטן בסדר, ברשותכם, עברו לעמוד 4. זמר נוגה, רחל והמשוררת רחל ויוסף מוסטקי. השיר בלבד נכתב ב-1926 ונדפס בעיתון דבר, עליו השלום העיתון, וגם אחר כך באוסף שיריה הראשון של רחל, ספיח. במקור היא כתבה, כתוב, אחכה לך הדכבוך חיי כחכות סולווג לדודה. אבל אחייניתה הציעה לה לשנות את זה לדמות עברית, והיא שינתה את זה כחכות רחל לדודה. יוסי מוסטקי, שהלחין את השיר הראשון, אחר כך לחנים אחרים היו, שמולי קראוס יותר מאוחר. יוסי מוסטקי ב-1958 היה בקיבוץ רוחמה. הוא ככה פלירטט על גיטרה, וחברת הקיבוץ רחל שמיר אמרה לו, אולי אתה רוצה להלחין משהו? הוא אמר, כן, דווקא אני כן. היא נתנה לו את ספר שיר רחל, הוא עשה טרט, הוא פתח בדיוק בעמוד של זמר נוגה, התשמע קולי, וככה הוא הלחין את זה. מוסטקי, כפי שאמרנו, היה ברוחמה. אז איך השיר הגיע הלאה? המורה למוזיקה בקיבוץ רוחמה היה שמעון כהן. כולם מהנהנים, סימן זה בסדר. והוא אמרה לו רחל שמיר, שמעון, תשמע, הוא היה מגיע יום בשבוע לרוחמה, מלמד מוזיקה, ויש פה בחור מוכשר שחיבר איזה שיר, והפגישה בין שמעון כהן ויוסי מוסטקי, והוא הלחין לו עם הגיטרה, ככה הוא באמת אקורדים פשוטים, אמר לו, זה יופי של שיר. ואז מה הוא עשה? הוא נתן את שמעון כהן, נתן את השיר לנחצ'ה היימן, שבאותו זמן עבד עם צמד נכון, פרברים, הפרברים היו באמת בביצוע הראשון של השיר הזה. זהו, כפי שאמרנו, שמולי קראוס הלחין את זה ב-1967, יותר מאוחר. מוסטקי, איש באר שבע, כל השנים. הוא היה בהתחלה ברוחמה, משם הוא עבר לניר עוז, והוא הלחין גם שני שירים של אמירם קופר. אחר כך הוא עבר לבאר שבע, ומאז כל השנים הוא איש באר שבע. הוא לא כל כך בריא ולא יכול להגיע הנה, והוא רק מילה שבמשך 40 שנות מועדון הזמר, אני חושב מעל 30 שנה, אחת ל3-4 מפגשים, מוסטקי היה מגיע. יוסי, תשמע, יש לי איזה שיר כזה, אני בא, הגיע, בא, שר, אולי. מוסטקי לא יכול להגיע, אבל אורי מוסטקי, בנו של יוסי, אורי שגר בכפר הס, ביקשתי ממנו והוא הגיע לכאן והוא ישיר את שירו של אביו, זמר נוגה. אורי כבר ליד הפסנתר.
נלך אחורה לעמוד 2. אמא כבר מותר לבכות. שירו של אלתרמן, בטור השביעי, שנכתב בסוף מלחמת העולם השנייה, 1945. השיר נכתב, אגב, כל שירי השואה של אלתרמן, הילד אברהם, מאוד נכתבו בסוף המלחמה, לא בזמן המלחמה. השיר הזה כתב אלתרמן לאחר שהוא שמע את הסיפור מאבא קובנר. אבא קובנר שהיה בגטו וילנה, ממפקדי המרד, חזר לגטו וילנה אחרי המלחמה ונפגש עם אמא ובזרועותיה הייתה ילדה בת 5 כמעט, אמרה לו אמא, דיברו ביידיש מן הסתם, שהם היו 11 חודשים במחבור, והאם פרצה בבכי, ואז הילדה שאלה, מאמה מכן שון ויינן? אמא, אפשר כבר לבכות? אלתרמן נרעש מהסיפור הזה, וכתב את השיר הזה. ב-1917 הלחין את השיר הזה שלומי מתיאס. 2017. מה 100 שנה בינינו? שלומי מתיאס היה פסנתרן אצלנו במועדון הזמר 17 שנים, עד אוקטובר, 7 באוקטובר. שלומי היה חבר קיבוץ חולית. אצלנו היה פסנתרן, היה מלחין, מדי פעם מלחין, הוא גם היה שר נפלא, ובחזרות ככה תמיד היה מוסיף הערה שם להרמוניה זו או אחרת וכולי. וכפי שאמרתי 17 שנה. ב7 באוקטובר, לפני כמה שנים, 8 או משהו כזה, אני חושב, שלומי גר עם אשתו שחר, הם הכירו בבית ספר רימון, שם הם נפגשו, התחתנו, עברו לבאר שבע, שלומי גר בבאר שבע, ולימד שם. הם גרו תקופה מסוימת בבאר שבע, בעומר, ויום אחד החליטו ועברו לקיבוץ חולית לפני כ8 שנים. ב7 באוקטובר, בבוקר, פרצו לבית שלהם,
סדר הדברים היה שהם היו 3 בחדר, שלומי, שחר ובנם רותם, בן 16. שחר או נהרגה סופית או הייתה פצועה קשה מאוד, ורותם היה מבוהל. שלומי אמר לו, שכב, שם עליו מזרון ואת גופה או גופתה של שחר הניח על המזרון. דקות ספורות אחרי זה הוא נרצח גם כן. רותם שכב שם עד 7 בערב, הוא קצת נפצע, אבל הוציא אותו, היה בבית החולים, סורוקה, ויומיים 3 ילדים להם, רותם ו2, שיר ושקד, מבוגרות יותר, סוף י"ב ואחרי צבא. הן היו בחדרים נפרדים ולא קרה להם כלום. ב-27 באוקטובר השיר שודר לראשונה בגל"צ. חבר של שלומי מבית ספר רימון, נתן סלור, הבן של תרצה אתר, הנכד של נתן אלתרמן, הייתה לו הקלטה. שלומי השמיע לו את השיר. בסוגריים גם אמרתי אחר כך לנתן, אני שמעתי את השיר קודם, כי באחת החזרות שעשינו עם שלומי למועדון הזמר, הוא השמיע לי לחן של השיר הזה. אמרתי לו, זה ליום השואה אתה מלחין, הוא לימד בשני בתי ספר בבאר שבע. הוא אמר, כן, זה ליום השואה. לא זכרתי את הלחן. נתן שלח את השיר, נורית קנטי בגלי צה"ל קיבלה את השיר, ואמרה, יש לנו משהו לשדר עכשיו, משהו מיוחד. רבע שעה קודם, נתן, הוא היה בצ'כיה באותו זמן, התקשר אליי ואמר, הוא כתב לי, תפתח עוד 20 דקות את רשת ב' או גלי צה"ל, והשיר הושמע לראשונה. נתן סיפר שהוא שמע את השיר, הייתה לו איזו הקלטה ישנה, הוא שמע את השיר ואמר לשלומי, תשמע, אני מכיר את השירים של סבא שלי, נתן אלתרמן. לשיר הזה אין לחן. אז שלומי אמר לו, עכשיו יש. וזה השיר, אנחנו השמענו אותו אצלנו כמה פעמים במועדון הזמר, ועוד הזדמנויות, והשיר הושמע בגלי צה"ל, וישנו גם ביוטיוב. יוטיוב זה בעברית אתה שפופרת. נדב גביר מקיבוץ חולית, חבר של שלומי ושחר, הגיע הנה במיוחד, והוא יושב כאן. נדב, תודה שבאת. הוא ישיר את השיר הזה, השיר של אלתרמן וחברו שלומי מתיאס. על מיטת הסחבות בזווית, קומי בכי וירח יביט, בכי בכל כי מותר רוב נפשי, כי חופשי העולם חופשי, כי הארץ רבה וגדולה, לא תפריע לך שום ממשלה, שום פריניירו מיניסטר אינטיק,
בעד כל הילדים, וארבע חירויות האדם תשתחוונה אלייך דומה, והוגד לפי כל החוקות. היא קיבלה את החופש לבכות. כן ידיים דקות, כן עכשיו כבר מותר לבכות, כן מלאך כתוב ריסים בשיער, כן עכשיו כבר מותר. תודה, נהדר דביר, נכונית. תודה רבה נהדר. מה זה סאונד? איך אומרים בעברית סאונד? שמע. על זה נאמר בריא ושמע, ששמע עדיף. שייקה גינזבורג מכפר סבא, גיטריסט, היה כמה שנים טובות אצלנו במועדון הזמר בדביר. אורי לוי משובל, אריה מעומר, במנדולינה, הוא מתזמורת מנדולינה הישנה מבאר שבע, אריה ליבוביץ'. דורון קורן מדימונה. ומאחוריי חיים גל ממיתר בהקשה. וליד הפסנתר עידו מרקו מדביר. בלד על השוטר, לא צריך להגיד כלום אלא רק לשיר מתוך הסרט השוטר אזולאי.
דורון קורן מדימונה. מה עוד אפשר להגיד על הפרח בגני? זה השיר שזכה מקום ראשון בזוהר ארגוב. נדמה לי שעכשיו מתקיימת איזו תחרות כזאת או משהו על השיר המזרחי, השיר הים תיכוני הראשון, שזה, אני חושב שהוא יזכה, מהמר. לשיר הזה אני מזמין את מני חזן ממושב, מחבל לכיש, ממושב ניר חן. אתם ודאי שואלים מה זה דביר, ניר חן, כן? יש לנו סולנים שבאים ממרחקים, משתתפים איתנו. מני הוא מניר חן, אגב ניר חן, חן זה לא חיים נחמן, זה חן 58. מי שזוכר מהעבר בשנות ה-50, 54 או משהו כזה, מטוס של אל על עם 58 איש הופל על גבול בולגריה, ועל שם ה-58 האלה מושב ניר חן. אוקיי, אנחנו מוכנים לפרח בגני עם מני.
תמיד. אמרת, תודה. באבות הנגב, השיר הזה מ-1948-9. רפאל קלצ'קין כתב, היה שיר רוסי, קלצ'קין כתב נוסח עברי, והלחן היה רוסי בעיבודו של מנשה מנשקה בהרב. בהרב, לא בא, בהרב. והשיר הזה לא ידוע על מי זה נכתב. אין פה שם של לוחם. וכך היה, ב-1983, 3-4 שנים אחורה, הוזמנתי על ידי רשת ב' להגיש תוכנית ברדיו 1983, 40 שנה לחלוץ ההתיישבות בנגב, קיבוץ רביבים. והזמנתי לספר על שירי נגב ושירי מדבר וכולי, וסיפרתי והשמעו הקלטות, ואז הגיע השיר הזה, אבל לא רק הגיע השיר, פה היה משהו שאני רציתי לקראת המשדר לדעת משהו, ואז אני התעניינתי וכתבתי לרפאל קלצ'קין על מי נכתב השיר. כי יש שירים שמוזכרים שמות, אני מדבר 48, אורי למשל ששר יפה ירקוני, שנכתב לאישה, האיש שלה, יוסי גוסטין, וכותב לי רפאל קלצ'קין, 20 במרס 1978. כתב לי יותר מאוחר, בתשובה למכתבך, המקרה שבעטיו כתבתי את השיר הוא כדלקמן. ברחוב שלנו רחוב פרוג, הסבר, יש 2-3 בתים שהיו בתים של שחקני הבימה. שחקני הבימה ושחקניות וכולי, וגרו שם בבתים. אז הוא כותב, ברחוב שלנו רחוב פרוג, גרה בזמנו משפחה אשר בנה ראובן היה מגויס בנגב ונפל. לא ידוע להיכן נפל, אך נדמה לי בסביבות רביבים. אני גרתי באותו זמן במדרשת שדה בוקר, והיו לי קשרים עם כל היישובים מסביב, משאבי שדה, קיבוץ שדה בוקר, רביבים. נסעתי לקיבוץ רביבים, אמרתי, אני אבדוק בארכיון. שם יש הארכיון של חטיבת הנגב, פלמ"ח הנגב. נדמה לי 170 וכמה נופלים. עברתי על כל השמות, היו שם 4 ראובן. אז שאלתי ותיקי רביבים, שחלקם כבר אינם איתנו, אתם יודעים איזה ראובן? לא. ראובן היה אצלכם, אז מישהו אמר לי, היה אחד ראובן וולטרה, אבל הוא בא מאיטליה, הוא לא מכאן, והוא לא נפל אז זהו, לא ידעתי מה לעשות, וכתב לי עוד קלצ'קין שבערבות הנגב הוא לא שם מקרי, כיוון שבזמנו הצגנו מחזה מאת יגאל מוסינזון מהבימה. מה עשיתי? אמרתי, אשלח שידורך על פני הגלים. אמרתי שהשיר נכתב לזכרו של ראובן, קלצ'קין זוכר, אם מישהו היא מהמאזינים מכיר ראובן שגר מול ביתם ברחוב פרוג, זה היה בשבת. ביום ראשון, צהריים, מתקשרת אליי בחורה, שלום, שמי אביבה, אני מהפקולטה לרפואה, אז קראו לזה רפואה, היום מדעי הבריאות, בבאר שבע. מאיפה הסיפור הזה? אמרתי, תשמעי, אני קראתי מילה במילה מה שקלצ'קין כתב לי. מול ביתנו ברחוב פרוג גרה משפחה של בנה ראובן. ואז היא אומרת, נחומי, היא נחנקת, וכשמישהו מעבר לגל איתי נחנק, אז גם אני נחנק. אני שואל, אביבה? ואז היא אומרת לי, ראובן זה אח שלי. וכן, קלצ'קין היה משחק איתנו. היא הייתה צעירה יותר, בת 13, ואחי בן 19 שנהרג, ראובן.
היינו משחקים ברחוב, היה משחק איתנו וכולי. ביררתי פרטים. ראובן נפל בפריצת המצור על גת. חטיבת החיש של גבעתי כבש את כיס פלוג'ה, או לא כבש, חצה את כיס פלוג'ה לכיוון קיבוץ גת. ויש לי פה את התאריך המדויק, אנחנו נדייק. ב-13 במרס 1948, ב' באדר ב' תש"ח. קבוצה מהמחלקה, זה לא היה כל הפלוגה וכולי, קבוצה מהמחלקה הלכה לכיוון קיבוץ גת כי הוא היה נצור, והם התקרבו לגדר, והם נופפו בידיים, קראו בקשר, שהנה אנחנו קבוצה שבאים 7 אנשים שהלכו לשם לקיבוץ גת, אבל הסוללות לא היו במכשיר הקשר בצד הזה או האחר ולא שמעו את הדברים האלה, והם הרימו ידיים ונופפו, ומפקד המקום שם, מה לעשות? הוא אמר, אני לא יודע, הם נראים כמו ערבים. ירו בהם. 7 נהרגו בפריצת המצור על גת, שם. בצומת פלוגות, שבא מצפון, בכביש שם, בדיוק בצומת, יש מצבה עם 7 שמות. מדי כמה חודשים יש קבוצה מקריית גת שיוצאת לנקות את האנדרטה הזאת, וגם בקיבוץ גת יש אנדרטה. ראובן אחר כך נקבר בנחלת יצחק. אביבה שגב, אחותו של ראובן זלינגר, סיפרה שההורים שלה עוד חיו והם הוציאו חוברת לזכרו של ראובן, והם נסעו עם החוברת לקלצ'קין והוא כתב להם את כל מילות השיר על החוברת. ולא ידענו, היינו מדפיסים את השיר הזה, אבל הוא כתב כך לדבורה, בלי זה לא הולך, עגנון קרא לזה הרועות שלי. לדבורה ועקיבא זלינגר, למזכרת, הכרתי את ראובן והוא נחרד בליבי עמוק, ובימים ההם, ימי תחילת המדינה, חיברתי את השיר הזה, להקדיש אותו לזכרו. תהילת נצח לנופל למען העם, תהילה בדרכו לעצמאות. בשיחה נוספת קלצ'קין אמר לי שהוא בכוונה לא כתב את השם כי הוא רצה שיהיה שיר זיכרון כללי. זה השיר על בערבות הנגב וזה סיפורו, ובכל הזדמנות שאפשר אני תמיד מעלה שבעצם השיר נכתב לזכרו של ראובן זלינגר בגדר של קיבוץ גת. תגידי בבקשה, רואים לצאת את המילים המון. צחל
תוקף חובר, מילותיו חומרו במאה ה-11, לא נספר יותר, אבל הוא קיבל תוקף יותר חזק. סליחה? אחרי מלחמת יום כיפור, כשיאיר רוזנבלום באותה תקופה גר, חנוך שר את זה, אני מדבר על המלחין, תודה. יאיר רוזנבלום באותו זמן גר בקיבוץ בית השיטה, ש11 מבניו נהרגו במלחמה, והוא הלחין את זה שם, הוא ישב בחדר והלחין, והזמין את חברו חנוך אלבלק, חנוך אלבלק, והוא שר את זה, וביצוע הבכורה היה שם בערב שהם עשו לזכרם של כל הנופלים, ואחר כך חנוך אלבלק גם הצטרף לגנטרון ושר את זה. במועדון הזמר שלנו השיר הזה הוא שר כמה פעמים. רופא נוירולוג, דוקטור עדי אדר, תושב להבים, הוא בעל קול מצוין, הוא גם שר אורטוריות ואופרות וגם חזנות, והוא שר אותו כמה פעמים ותמיד מקסים את הקהל. שלשום הוא הודיע לי, הוא היה אמור להגיע לכאן, עדי אדר היה אחראי על בסיסים בנגב כקצין רפואה, עוזר קצין רפואה, סגן אלוף, מילואים אחר כך, ושלשום הוא הודיע שהוא חלה בקורונה. וואי. אמרתי לו, עדי, מה אתה עושה לי? אתה לא עושה לי את זה. אז הוא שלח לנו סרטון שהוא הקליט את השיר, הוא במדים, מקליט את השיר שר, והסרטון נערך עם תמונות מקיבוץ בארי היום, שמחברות אותנו עם יום כיפורים 1973 ושמחת תורה 7 באוקטובר השנה. אני אשמח, אודה לך אם תפעיל בבקשה את הסרטון. דובר צה"ל מוסר כי סמוך לשעה 2 פתחו הכוחות המצריים והסוריים בהתקפה בסיני וברמת הגולן בשל פעולות.
וסופו לעפר, ונפשו יחזור. משול כחרס הריסה, אני מודה מכאן לאבי הדר שיחלים מהר, לא יכול היה להגיע ושלח לנו את הסרטון הזה. השיר הבא מוכר פה בארץ, אבל לא, רגע, זה התחיל ככה אחרת. כי זה שיר שהתהפך, זה שיר שנכתב במקור ביידיש. הוא נקרא גולס מרש, מרש הגלות. הוא נכתב ב-1907 בעיתון, בכתב עת בפולין, בוורשה, פורסמה תמונה של שמואל הירשנברג, ובתמונה אני אדגים 12 יהודים, יהודיות ויהודים, עטופים בבגדים שחורים. כאילו הם הולכים, אנחנו רואים אותם הולכים ככה צד אחר צד, והם שקופים. ומי עשה עיתון בעקבות התמונה? ערך איזה מין בקשה לחבר שירים שיתאימו לתמונה. עשרות שירים נכתבו, וכרגיל, לא במקום הראשון, אבל זכה שיר אחד, שאת מילותיו כתב מוריס רוזנפלד. כתב שירים ביידיש, נרות היה זעירים הרבות, אולי את המילים היידיש. מוריס רוזנפלד כתב את המילים, ולחן לא היה ידוע. וזה קצת חרה לגימנסיה הרצליה, שרצו לתת ב-1912 לטיול, והזמין, מנהל בית ספר, הזמין את המורה למוזיקה, חנינה קרצ'בסקי, והוא מצא איזה שיר וכתוב הלחן ריכטר. יש מקומות, ספרים ישנים ריכטר, אבל שנים לאחר מכן אליהו הכהן מצא שאת הלחן כתב צבי הרמן ארליך, ויש לו איזה 5-6 בתים, זה ביידיש, בית אחד, ככה סקרן אותי ותרגמתי אותו לעברית, מרש הגלות, והשיר המוכר הוא פה בארץ, או ניצנים, כי המורה לספרות ולשון בגימנסיה הרצליה, ישראל דושמן, אמר, הנה כבר עכשיו, שנה 1912, כבר אנחנו עלייה ראשונה, בעלייה שנייה, הנה כבר יש ניצנים של המדינה או הארץ הזאת שקמה לתחייה. אז אנחנו נשיר, אני אשיר ביידיש, מי שיודע יכול להצטרף. בעברית זה קרי, אפשר להצטרף. Der Wanderstock in Hand, ohne Heim, ohne Land, ohne Geuel, ohne Freund, ohne Morgen und Heim, mit geduldet noch gehört, du genervt. זה כולם מבינים, נכון מילה? גי, גי, שפן, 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 כל זמן אוי זרה, ואי,
יכול להיות המנון של כל העולם. צ'רניחובסקי, יליד 1875, כתב את השיר הזה בהיותו בן 17 וחצי. זה אחד השירים הראשונים שהוא כתב, כי הוא כתב שיר עוד מוקדם בגיל 12 כבר פרסם. והשיר הזה מיד, עד קצר, לא יודע בדיוק, זה זכה ללחן. הלחן מיוחס טוביה שלונסקי, אביו של אברהם שלונסקי, מיוחס. סיפרה מישהי ממשפחת שלונסקי בשידורים שונים פה ושם שהלחן היה מושר בבית. אבא של אברהם שלונסקי, סבא וסבא רבא של המספרת, היה מושר בבית, ולכן זה נשאר איתו. לשיר יש 8 בתים, אין שום סיבה לדלג על בית. אם מישהו רוצה לקום אז עכשיו, לא באמצע השיר, בסדר? בדביר, שאני שר את זה, אני אומר, הדלתות נעולות, אף אחד לא קם לפני שגומרים את כל 8 הבתים. כל בית המנון של משהו, מישהו, ואנחנו עם שירו של צ'רניחובסקי, אני מאמין. נסיים, אני רוצה להודות לשייקי גינזבורג, אורי לוי, אריה ליבוביץ', עידו מרקו, דורון קורן, חיים גל, ולסולנים שלנו אורי מוסטקי ובני חזן, ושם בנגב עדי אדר שיחלים מהר. ואני מודה לטלילה שנתנה לנו את הדבר הזה. טלילה היא בצוות שהציעו לנו את המחווה הזאת לעשות לנו. אנחנו באמת חווים. אתם רואים, תמיד אנחנו מפרסמים את השירונים שלנו, ולמטה כתוב בסוף שהמועדון הבא ישראל ב-27 ביוני. מי שיגיע לקיבוץ דביר, זה מועדון שלנו השנה האחרון. נארח את יהודה קיסר עם שירי צלילי האוד וצלילי הקרב ועוד. אם לא תגיעו, אז הסימפתיה שלכם תלווה אותנו. שחקי שחקי
אני רוצה להודות קודם כל לוועדת הכנס, פרופסור אלי שלוסברג, יורם רותם, יובל ניב, תמיר בן צבי, דוקטור אבי בר איתן ודוקטור עומר מליניאק. אני רוצה להודות באופן מיוחד לגלי צהל, השותפים שלנו, וליורם רותם נציגם, שהוא מעבר לחבר ועדת כנס, הוא באמת טורח ועמל, ומאוד חשוב לו כל הנושא של הזמר העברי. אני רוצה להודות לפרופסור אבי גלבוע, ראש המחלקה למוזיקה, לקרן אמרן, סגנית מנהלית לראש המחלקה, שטרחה ועזרה בכל הנושאים הקשורים להכנת הכנס, ביעילות, בהרבה רצון טוב ונכונות לעזור בכל מה שביקשו ממנה. לג'וני יוסף, שהיה בחלק הראשון שלנו בנושא המחשבים, משה גנץ, מנהל טכני ולוגיסטי במחלקה למוזיקה, לדני פרוסקורוב, איש ההגברה החרוץ והמיומן שלנו, לסטודנטים שטרחו, וביניהם הסטודנטית שעזרה לי באופן אישי, שירה פינקוביץ'. אני מודה לכולם ומקווה לראותכם כולכם בשנה הבאה בעזרת השם בכנס ה-21.